שלום, לעורך של רובין. אין לי שום דבר מה לומר. רק תירשמו למיסטר פיקה, לרובין, והנה רובין פותח 40 מגה בוקסים, סרטון הכי מעניין בישראל. שימו לייק, שימו סאב, וסתמו את הפה. אז מה קורה חבר'ה? היום בסרטון אני עומד לפתוח, אני חושב 40 מגה בוקסים של איך קוראים לזה? הדד בוקסים האלה. אני פותח משתי משתמשים שלי ומשתי משתמשים של חברים שלי. אז יאללה, בואו נתחיל. אוקיי, 9. מה משהו מיוחד? אני חושב שאם זה מעל, 1000 קוינס. אוקיי. יצא לי פה איזה 1300 קוינס, אני חושב. 10, אוקיי. יכול לעשות פה אולי איזה מעבר. אוקיי. אוקיי, סקין מטורף לג'ין. שם את זה. טיים דאבל. 11. בלי סקין? סקין לפאנג, אוקיי. נייס. בינתיים אני יותר ממש מזריס גם. מה זה? אוקיי, לא קרס לי. סטאר פאוור וסטורם. אוקיי, כמה סיפות. מקווה שיצא לי פה את האוט שלי, אני חייב את הסקין, זה סקין לא רע. סטאר פאוור ללאון. אני חייב לקבל עוד סקין אחד לפחות. אוקיי, 200 קרדיט, אוקיי. נשאל את זה 3, 2. פליז. אחד אחרון. אני חושב שזה אחד אחרון. פליז. אני לא יודעת לעשות כלום, זה נגמר. כן, נגמר. יאללה, בוא נעבור למשתמש השני. טוב, עכשיו זה המשתמש של חבר שלי, אורי. אז יאללה, בוא נתחיל, הוא גם לא פתח את הזה שלו. עוד בשל לפתוח את זה. אז בוא נראה מה יצא לו. 11, אוקיי. אוקיי, סקין לפאנג, גם לי יצא את זה. אני לא בטוח איזה סקינים יש לו לפאנג, אז אני לקח את זה. 9. עכשיו עכשיו עוד 8, אני חושב. מושגים מהדד בוקסים האלה, ראיתי שמושגים הרבה מאוד קוינס. כמות מטורפות. בעיקרון אני חושב שאם אתה שמקבל 10 זה זוהר, 100% אני חושב. 9. זה לא רק חרא. אוקיי, 10. זה זוהר. אוקיי. סקין MRP, אני קניתי את זה. אוקיי, קיבל אותו 2 סקינים כמוני. אוקיי, עוד מעבב וסקין לפרים. זה הסקין הכי יפה. לארפדימו, משהו כזה. אפשר לו עוד כמה סרטות. חרטמן. קוראים פה המון סיכות. דבר הזה, נגמתי. לנו קיבלנו סקין מיסטיק או משהו כזה. טוב, יאללה. סיימנו כמה משתמש שלו. אז בוא נעבור למשתמש הבא. יאללה, עברנו למשתמש של חבר שלי. בוא נראה, 9, אוקיי. דבר ראשונה, לא ממש. עוד פעם 9. 500 קרדיט, עוד שנייה קנג'י, בוא. אוקיי, לא קבל בינתיים שום סקינים, 500 קרדיט. מעבב? מיג! אני חייב להראות לו את זה אחר כך, הוא בטח יהיה מתרגש. אוקיי. סטנדי! לא! מה הולך כאן? 2 גדים! סייפר צ'ארג' what the fuck? מה זה הדבר הזה? 2 גדים! 10! סטאר פאוור? סקין לגד, וואו, הוא אחד מזליסט בעולם! מה הולך כאן? 11 זה היה? מה אני רואה? מה זה? מה הולך כאן? נשאל עוד דד מגה בוקס, אומייגאד, כל טבע זה משהו, אומייגאד. חבר שלי כזה מזליסט. 2 גדים, אני חייב להראות לו את זה אחר כך, הוא יהיה בטח מה זה מתרגש. זה. יאללה, אני עובר למשתמש הבא וחוזר אליכם. טוב, הגענו למשתמש האחרון, זה המשתמש השני שלי. והנה תיבות. אני מקווה שיצא לי פה גם טוב, כמו שיצא לחבר שלי, חבר שלי.
אוקיי, סקין לדיינה, סקין מטורף, הייתי צריך לו סקין. מצוין. אוקיי, סטאר פאוור, שאני לא צריך. יאללה, הבא. 9. אני חושב שאם יוצא יותר אני חושב שאם יוצא איזה שרים או משהו כזה, זה משהו עם פסיקות. אוקיי, יצא לי בי, מטורף. רק במשתמש הרגיש שלי לא קיבלתי איזה משהו מיוחד. סטאר פאוור לבול. אולי גם פה אני אקבל איזה אגדי. סקין מחר ללפרימו. זה עשה לי כבר את הסקין הזה. בוא נראה. הצגתי שם כמות מטורפת של קוינס. פשוט. לא, גם חרם. אין פה מעבר. טוב, זהו. הנה. יצא לי במשתמש של הראשון, יצא לי כמה סקינים. איך קוראים לזה? בשני יצא עוד כמה דברים. ובשלישי זה כבר יצא 2 אגדיים, סליחה. כמעט 3. ובזה יצא כמה סקינים ובראול חדש. טוב, תודה רבה לכל מי שצפה עד לכאן. יאללה, ביי.